aquí la Adonai me lo jamás el bagoín va a romper sin más se va a tener Adonai me lo jamás ya Adonai me deja el colar es vaya mahu y ya Adonai hadu shmo hadu shte bashim chalad mal keno la me deja que da va a tener shmo hadu que deja ne Adonai le va a tener va a shiru shmo hadu le zimna zim shalala nesach que dula que dula tifret que shmo hadu shmo hadu shmo hadu va a kadosh me olam va a dula me tal baruchata Adonai me deja que dula mula el va a tishba hotel la oda otra de inflot por el que shmo tribun kamasim הבוחר בשירי זמרה מלך אל חי העולמי, אמן, נתגדל, נתקדש מרבה, ועל מה נדבר אחי ותביא מכמות ועצמו מוקדם להתקדם משיחי, חייכון ומכון וחי זכון להצטל בעגלה ומקריב, ואם לא, אמן. יש מרבה, מלך לעלם, אמן, מתברך ושתבח ויתפאר ויתנס ותדר ויתעלה ויתעלה לשמי קדושה וריחו, יאללה מקורי חטשי, אתה תבחת ונחמת על המעלמה, ואם לא, אמן. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד, ברוך אתה אדוני למלך העולם יוצר אור ולחושך, עושה שלום ברית הכל המילה ארץ ולדם אלה ורחמים ומחזית בכל מיני מעשה בראשית. אמר אבו מעשיך אדוני כולם מחוכמה עשית אמר ארץ כנניך המלך אמר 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 אדוני אדוני שבחמים ומחמים ומחמת עולם, אלוהי עולם ברחמך ארבים לחם עלינו אדוני אורינו שמסכבר מגן של מסגב בעדינו אל ברוך כדודה איך נפעל דה ורחמה, טוב יצא כבוד ישלום העולות את הנציבות עוזו פנת שירות קודש ומשדדי תמי סברים כבודי לבנשתו תתברך אדוני למה שמיים מעל ותחת אותו שמה שעדיך אבל מאוד שיצאת המה יפעלו חסלה תתברך לנצח צורי למלכינו גורד מלכינו שמשתוח שמחל למלכינו שמי שאתם שם שייטב כולם עומדים ולא משמעים יחד בכל דברי אל מוחמד מלכם כולם אוהבים כולם בלבים כולם גיבורים כולם קדושים כולם עושים בימה וזן כולם כולם פותחים את פיהם בקדושה ותעורה ושירה ודמיה ומברכים משבח נפעלים מגישים מעליצים ומנכים את שמיים מלכה הגדול לגבור והנאולה קדושו וכולם מקבלים עליהם מלוכות שמיים זה מזמינות עם משהו זה להכביש להיות צלם אחד רוח בשפה בלולה מנימה קדושה כמו כאחד עונים בהמה ואומרים ביראה קדוש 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 אדוני ישראל כמו קדוש קדוש ובטוח בני אחד לקבל שם מתנסים למצרפים לעומתם משבחים ואומרים ברוך כבוד אדוני לאל ברוך נעמות תתן למלך לחל כאן זמירות ומבית שבח תשמעו כיול ועד אמרנו כדש פרק גבוהות זה חדשות בעם מלחמות דורי עשדה כל מיני שמח שואל בול ופועות מולה תהילות עוד נפועות ומחדש ותאו בכל מיני מעשה בראשית כאמו לא עושה אורים גדולים כי לא נמחת ברוך אתה אדוני עושה הם מאור אותה ואתה רמה ותנו לנו אנחנו נמחת חמל תעלי נעמד מלכים לשמחה הגדול ובעבורה ותנש ואת חבח ואתה בן מוחו כחם נעשו את צונך בדר שם כן תוכנינו אבינו ואחמן המלאכם לכם נעלינו ותן בלי בן מילה להבין להסכיל לשמוע למוד ללמין לשמוע ולעשות וכבין כל דבר תמותרתך באהבה ואין אני מתורתך ודבקים בין מוצותך ואחד באמינו אבא את שמחה למען לא נבוש ולא נקלם ולא נקשה לעולם ואת כבי שם קודשך הגדול גבר ועמד תחמונה הגיל המשמח המשורתך ורחמך אדוני ומחזתך רבים אל יעז ונצח סלבד מהל ואבי אלם ואיך בשלום מילה מארבע כבוד כל הארץ שור רגום על צברינו בואו ליחנו מנהג תמיד לעצמי כאל פה לשעות אתה ועוד מחת עם כל העם ולשון חילבתנו מהל כבי שמך אגב ואבא תודות לך ויחד חנירה למעט שמך ברוך אתה אדוני ובוחל בעמו ישראל באהבה שמה ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מודיך והיו הדברים האלה אשר אנכי מצוויך הגמר ללבבך ושנתם למנך ודברת הבא משפטך ובאתך ולדתך בדרך ומשכביך וקובך וקשרתם אותם לידיך והיו בצופות בלניך ופתרתם על מזוזות בתיך ושריך והיה משמוע תשמעו מצווה אשר אנכי מצווה אתכם היום לאהבה אדוני אלוהיך מנעודו בכל לבב ומחם שכם ונתתים את על עציכם ואיתו ירמן כושב הסבתא דגניך ותראו שכם וצעיך ונתתי על יסב וסדיך על ממתך ואחת וסבעת איש אמרו לכם ונתראו לכם מצאתם ועבדתם אלוהים אחרים והשתחוויתם להם וחרה אשר אדוני נותן לכם את זמת מן דברי אל על את לבם חמד המשכם כשלתם אותם ואותו אתכם והיו לי תותפות בנניכם ימדתם אותם ותמניכם לדבר במשפטך בביתך ולתך לדרך ושכו בך וכמיך ותרתם על מזלות בתך ושריך על מן ירבו עמכם ומבינכם על האדמה שנשמע אדוני לעבוד חמד אתם כמה שם על הארץ ואומר אדוני אל משה למור דבר אל בני ישראל ומתן עם הסולם שסית על כנפים בידי מדורות המנת נועד שסית הכנף לדחלת והיה לכם, נסיסית, הולכיתם אותו, וזכרתם מקומי זכותו, נאבסתם אותם, ולא תעתו, ואחרי לבבכם וחניכם, אשר אתם זונים, אחריהם מען תזכרו,
ועשיתם שתביתם קדושים, אלוהיכם אני, אדוני אלוהיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים להיות לכם. אם אני אדוני אלוהיכם, אדוני אלוהיכם אמת, ויצמין לכם כמי ישר, ונאמן ואהוב וחביב ונחמד ונעים ונראה ועדיל, ומתוכן ומכובל וטוב יפה הדבר הזה, עלינו למד אמת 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 דבריו חיים וקיימים ונאמנים ונחמדים לעד, ולעול מעולם מרבותים עלים ברבלים על דורות מלכות דורות צעדים ודיך, על הראשונים ועל האחרים, דורות דורות מהמת ומחוק ולעבור למת שעת עוד ונעלינו אבותינו מגיעים לחוותינו גואלים גואל אבותינו יוצרים ישועתנו, עודנו מעשילנו מעולם השם מכווננו עוד אלוהים זולתך סלע, עזרת תורתנו אתה מעולם הגיד משאליים לבניהם אחריהם בכל דבר דור, ולום מעולם השביך המשפטיך וזכרתיך דפסי על עצמת השיר שישמע מצוותיך ותולדתך דבחס מליבו, אמת שאתה עוד אני מלכה מלך גיבור לריב ולא מלאות ואני מתפשבת ואחרון, ומבל עדי חיין אני מלך כל מושיע אמת מניצם גלתנו עד עוני והן מבית עוד נפייתנו, כל בכוריהם הרגת וכל חי ישראל גלת ויב שפריהם מהקעת ועד נטיבת עוד עם עבוד ים, ויחסו מהם צריהם יחד מהאמונותה הזאת שבחו אהובים, ולא ממולה אל מנתנו ידידים זמירות שירות ותשבחות ברכות ודות למלך אל חבי קיים, דם ונשרה גדול מן המשפיל גאים הדלת, מגביה שפעלים אדמור מוציא אסירים פודי ענמים מזדלים, העונה לעמו ישראל בית שבדי העם אליו תהילות היום, כבר אמר כמו לך משום נשאר לך נשירה, בשמחה רבה ואמרו כולם מכם וחברים אדוני מכמוכם דל בקודש מנהלת אלו תפלה, שירה חדשה שביחוד גאולים משמחה גדול עד שבת הים, יחד כולם הודו ומכו אמרו אדוני מלוכם ועדי נאמר, גואלינו אדוני צבאות שמו קדוש ישראל, ברוך אתה אדוני, גאל ישראל, אדוני.
אדוני, שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך ברוך אתה, אדוני, אלוהינו ולאבותינו ולאברהם אלוהינו יצחק ויעקב, אל הגדול הגיבור והנורא, אל העליון גומר חסדים טובים וקונה הכל בתוך חסדי אבות, ומביא גואל לבני בני מימן, שמעון באב המלך עוזר משה, ומגן ברוך אתה, אדוני, ומגן אברהם, הגיבור לעולם אדוני מחיים את מטל אבלו, שיהיה מוריד הטל, חלקל חיים וחזי מחיים את מלחם מרבים, צומח מפרים ורופחים מטל עשו מקמיית אישי נעפר, ניחה מוחבה על גיבולות מידו מלך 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 לחיי המתים, אך נשאך, נעניצח, נמצח וקודש. עם שיש ממך קדושה וחנקת היום, יכול קרא זה אל זה, ואמר, קדוש, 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 אלא נצבות, מוקרד את כבודו, ולעומתם יש שבחנים ואומרים, ברוך כבוד אלא, אם יקום מורי וקודשך כתוב, למור, ברוך אלאי גם על הארץ, ומדורות, הלוויה, אתה קדוש, ושמך קדוש, וקודש, ומחרים חסר ברוך אתה, אדוני, האל הקדוש, תכונן לאדם לדעת ולמדים שמתיכה חוכמה ולמדעת ברוך אתה, אדוני, עונן הדעת, אשבינו עמדים תורתך וקרב ומאגינו עמדתך וחזינו מתשובה ישר מלפניך ברוך אתה, אדוני, הרוצה בתשובה, סלח לנו אמנים כי חתנו מחולנו מלכינים כפשנו כאלת עוצר אחת ברוך אתה, אדוני, חנון המרבה לסלוח, רנה ועונן ורבי למעלה גרם גורך ומאמץ מחכה, גורך חזקת ברוך אתה, אדוני, גואל ישראל, לפעמים אדוני מנהל אפוא שאינו ורשע כתהילה תלמדת והעלה ארוחה ומרפא לכל תחלנו ולכל מאחורינו ולכל מהקודינו כאילו ולחמן ולמדת ברוך אתה אדוני רופא חולה עמו ישראל ולכים אדוני למכל מעשי עדינו ורשעים תלמדת לדעת ומחנו ואתי חייתה חיים וסבא ושלום כשנים הטובות לברכה כאל טוב מתוות ומרוך שם ברוך אתה אדוני מברך השנים אף משפע כדה לוחה יותר מסן סגה וסגה יותר מכבוד שלנו יחד מארבע כבוד אל תעצה למרוך אתה אדוני חבס נתחי עמו ישראל שלוש עבדים כבר שם מעצו ותחר ועשר ממנו יגם אלך ומלוא חלון מלאת אדוני לבדיך וחסד ורחם יסרק ומשפט ברוך אתה אדוני מלך אוהב צדקה ומשפט ונמלא משנה מוצמנת תקווה בכל הדדים כרגע ודבר חלובך וחוסנך מי
ומלכות הרשעה מהרה תעקר, ותשבר אותך מתכנן מלמין ברוך אתה אדוני, שובר אוי ומכניע מינים, על הסדיקים, על החסימה שאתם החמצה וזקניהם, ועל פלטת וצופי המגל, צדיק ונים נחם איך אדוני, והנה הוא ניתן לך תורך לבות חמיש מחר אמת, ושים חלקים למים ולעולם נועש כולך מדבר חזדך, גדול באמת, נשעננו ברוך אתה אדוני, נשען ומבטח לסדיקים, המתפש ומשפטה וחיסדה, ועבדך מלאה בתוכת אחין, ובנה אותה, בניין עולם מלאה, מבין ברוך אתה אדוני, בונה ירושלים, את צמח, ועבדך מלאה בתוכת אחין, ועבדך מלאה בתוכת כי לשועתך קיווינו, הצפינו כולם על רוחתה, אדוני, מסמיח, קרן, ישועה, נשמע קולנו, אדוני, לנו רחמן, חוס ורחם עלינו, מתחבל ברחם ולתנות ולתנות גרשו מעט תפילת תחמת המלפניך מלכינו, לקמת תשוינו, חוננו וענינו ושמע תפילתים, כי אתה שומע תפילת כל דבר רוחתה, אדוני, שומע תפילה, מציע אדוני, ומחמח ישראל, צוותה בשביל תחמת חמישי ישראל, תפילתם מרבה ותקברתון, ותהי לרצון תמיד, עבודת ישראל מחבטה, ברחמך הרבים, תחפוץ בנו את עצמי, תחזן, ענינו בשבילך עצמי, אנחנו ברוך אתה אדוני. אמא חזיר, שכינתו לסיון. אם אנחנו נח, שאתה הוא אדוני, אלינו לאותינו, אנחנו בעד. צורינו, צור חיינו, מגן שענת, לא דבר נדרך, אני תמרת אליך, חיינו, אמשר, בדיחה, נשמעת אל מוקלך, ואל נסליחה שבכל מה נפלות לך, ותראות לך שבכל עד. אין לבוא כבית ומתאו כולך, לא חמיך, מלחם, כאילו תמוך עזרך, כמו עולם תנוח, ואל כולם יתברך ויתמר תנסה, תמיד שמך כאן ובכל החיים, זו חסלה, ויעלילו ואלכו את שמך הגדול, באמת, פעם כתובה שאתה מעזר הדין שלה, אלא טוב ברוך אתה, אדוני, טוב שמך וחנאה להודות. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר כי ישנו בשבתו של אהרן, ותברך את עמו ישראל, ביהבם. יברכך. יברכך. ירצון. אדוני. אדוני. וישמריך, וישמריך, יאב, יאב, אדוני, אדוני, בניו, בניו, אליך, אליך, וחונקה, וחונקה, אמן, יישא, יישא, אדוני, אדוני, בניו, אליך וישם לך שלום שלום שלום, תאהב לך, חיים חלמה חסד צעקה ולחם מהם הכל יוצא למחבר ברכים ואהבינו כולם ככה בפניך כי באור פניך נתת לנו אבו מעלינו תורה וחיים אבו חסד צעקה ולחם מלאכה ושלום טוב, בעניך לברכים ולכת כמה חסר בבעוד ושלום ברוך אתה, אדוני. המברך תמו ישראל בשלום. אני, אדוני, אני נועד לפניך תפילתנו, ואל תתעלם על כמי תחנתנו, שאנחנו אז לפנים מקשוב, אורב ופרמה לפניך, אדוני, לבתנו. צדיקים אנחנו, מחתנו, מחתנו, אבינו פשענו, אנחנו עבודים אנשי ביתנו. סרנו מצוותך משפטך, טובים ולא שבר לנו את הצדיק, כל כבר יום כמעט עשית ואנחנו נשענו. אל אליך פעים מטה ועל הרחמים גדולות החמך וחסדך ודעת על ענה מקדם. וכן כתבו את תורת החווי לאדם וענה ותצא ושם יקרא בשם אדוני. ושם נאמר ויעבור אדוני על פניו ויכרע אדוני. אדוני אל נחום וחנון. אליך פעים רב חסד באמת נוצר חסד לאלפים. נושא עבור מפרישה וחבדה ונאה. נחום וחנון חתר לפניך חמים ושענו. אדוני ישראל שומך על פיך וינחם על העלה על עמך ונמלכינו ונעל אתה ונמלכינו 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 לכל החמך ונמלכינו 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 וזה משמע אדוני ישראל שומע ועצמנו ונמלכינו כי להבסבנו ברוגז לחם תזכור ברוגז אבא תזכור ברוגז עקדה תזכור ברוגז אנחנו עוזרנו אלוהי שינו על דבר כל עצמך וצלם וחבר את חמד שמך ישם אדוני ברח מעט עד עולם
מזרח שמש שלנו ושמענו לאדוני, אדוננו, מדי שמחה וכל הארץ גדל, חדש, שמר הבא, ועל מדי ולאחות ומחות ולעצמם וכנה, ויקרב משיחה. ולפעול ונוחום, חייזה פה בישראל בעגלה, ובזמן קריב, ואם לא, אמן. שמר הבא, מברך מעל העם, ומאמן מיה, נתברך, ושתבח ותפעל ותנסיר את הדל, ויתעלה, ויתעלה על שמי לקדושה, וריחו, יאין למקום אחד אשר את התגובת הנחמת על המען ועל מה, ואם לא, אמן. היום, 1:40 יום לעומר, שהם 5 שבועות ו6 ימים, יחזיך ומאמן כשכנו לך, אשר שותך וחסלה, השם שכחלו השם שרמי, ואהבתי אליי לדוד, הלום חלו הים, מלך וברך השמך עמד בכל יום, אבל חיכה ולהשמך ועד, גדול אדון אמור לנו עד וגדול תנחי כזה למסך הגבות חגיד הידע כבוד ידיך ויתבן ומתך השיחה ועיינו את חמי הגדול תחז פרנן זכה ותוכה עם ברוך כתחם לכם ומחם אדוני אליך פעים וגדול חסה תבורנה כל אחת ומסך ידוך ומסך וחסה ידיך יברך חוכה כל מוחות חמי ועד חד ברוך ידיע לי נעמי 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 נע פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון צדיק אבל מכל דרך ומחזיר לך מעשיו. קרוב אדוני לכל כואב ולכל אשר יקראו באמת לרצוני ויעשה את שעות המשמע ושם. שומר אדוני את כל אבא ואת כל הישם ישמי תהילת אדוני ידבר פגבר כבשה שום כשם עבר ואנחנו נחיה. מעטה ועד עולם. הלילויה למ נצח מן מולדה וידיעה נכה אדוני בים צלה. יסגב חשמי הכו ישלח לך מקודש ומצוין צדיק. היסטור נמונות לך ואת אחד נעדה שנעשה לה. ייתן לך חירה ואיך וחז את לכם מלא נעל נעל נשועתך ושמין גול מלא מקום שעתך. אתה ידעת כי כאושי אדוני משחוי אנו משמי קודשו בגבולת שם מנועי לברך חבר הסבים. ואנחנו משמע אדוני ונזכר מקבו ונפלו ונחום כמות ונשיע המלך יענן ביום קולנו. ובא לציון גול שבשב יעקב נמון אדוני. ואני לא תביליתי אותם, אמר אדוני וחשניך דבריי, אשר שמתי בפיך ליום ושמתיך. ומפי זרחה ומפי זרע זרחה, אמר אדוני מהתורת עולם, ואתה קדוש, יושב, תראו את סתיו יקרא זה על זה, ואמר, קדוש, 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 אדוני תראות מכל הצבודו. תישאי נרווח וישמח הכל רוח כבוד אדוני מלחומו. אדוני מלחם ועד. ולאי, לא יבא מנסה, אני מצטע לשמה זאת, לא יאמין, צמח שלו, תואם לך, ולכן, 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 אהבת תוירת ולעשרת תנועה ועבדו ושמיים מלנו נגל עליק ולנדה ועדיו ועוד ועוד ונשמוך את חמת את חבל המזה ונזכה ונחלם נעש ובחל חייר ולמד זמח ודום אדוני אלוהי לעולם עודי כאן ונחבט מה תתקועי לי תורה וידי ותחו מחר יודי שמחה כאילו עד עד עוד שכה אדוני אדוני אדוננו מעדי שמחה בכל הארץ תזכו ימת סבבכם, כולם יחדים לאדוני, יתגדל וקדוש מרבה, ועל מדברך יותר מחוד ועצמם בוקנה, ויקרב ושיחה, ויכון ומכון חי דחו יצר בעגלה, ומן קריב ובאים לו, אמן. ישמר הבא מברך, לעלם אולם מהרמה יתברך, ושתבח ותפאר ותאונת נסמית הדל, ויתעלה ויתעלל, שמי קודשה בריחו, נעלה מקום חדש, עד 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 המחמת הלון, בעל מה אבינו, אמן. קבל, צלותן, אבותן המצוות, אותו נחובי ישראל קודם, אבונד, משמע ולעב, אבינו, אמן. יש שלמה רבים שמי חמיס, אבינו, שמי חמה, ושדבה ורפואה, גולה, שחה וחפלה, ולבח, והצלח, אמינו, ישראל, אמינו, אמן. שלום, אמינו, מה, וחמי, שמי, מה, כולם, הוא ישראל, ואמינו, אמן. תפילה לדוד. כי אני ואביון, אני שמרן נפשי, כי חסי אני אשר עודיך, תעלה עודיך.